אתם רואים אותי? שלום. אז היום בסרטון הזה אנחנו עושים עוד פעם של משי עם הכיתה. הנה אם אתם רואים את החמור הזה. תביא לי אותו בבקשה. טוב, סיימתי את זה, אז יאללה בואו נתחיל. תלכו לי במזל. בואו נעמק, אוקיי. שום דבר. בום. אוקיי. חול. טוב, יש לי עוד אחד בחינם. אני אעשה עוד סרטון. מאסטר רושי. אנדרואיד 14. זרבון. היט. סבבה. קפטן גניו. קאבה. אנדרואיד 17. דבורה, יש לי אותו בזנקאי. פאריס. ואחרון, ימצ'ה. מאסטר לנד בנדיט. אוקיי. טוב, אז זה כל היום בסרטון, ביי.